כדור טוב של לנדאו וסיני בעמדת ירייה, והוא עושה זאת. 1-0 להפועל. ממש הלם ביציעים, אבל היתרון הזה מגיע להפועל לפי מהלך המשחק במחצית הזאת. לנדאו שלח כדור מצוין קדימה, שמשה סיני שעט בעקבותיו, השיג אותו, השתחרר לבסוף מן המגן, וברגל שמאל, הרגל החזקה שלו, מצא את הפינה הרחוקה. יוסי מזרחי גם הוא בהלם. בית"ר מפגרת 0-1, ועד כמה שידוע לנו מכבי חיפה מובילה ביהוד.